מכבי חיפה מול בני יהודה, משחק הגומלין הפתוח ביותר בשלב רבע הגמר, ואנחנו כאן באצטדיון בחיפה. זה טווח שגלוון יודע לעשות ממנו מטעמים, וזה מה שהוא עושה, והכדור מטייל שם ויוצא החוצה. מזל גדול למכבי חיפה. פדרו גלוון הולך על בעיטה שמפתיעה את כולם. בהחלט. כדור לקורה. וואו. שומר רוצה את בניון שמגיע היטב אל הכדור. בניון סנטימטרי מהקורה. גלוון מסמן שם משהו לחבריו. גלוון הולך על בעיטה. גלוון נעדף אצל סטויקוביץ', קרן בני יהודה. כדור טוב לעברו של בניון. פלט ממהר לתפוס את המקום שלו במרכז. בניון הולך על בעיטה. בניון לא רחוק מהמסגרת. ניסיון מעניין. הרשיץ' עם ההגבה אל גרבלי, וגלוון כובש! כפירותיי ורבותיי, האיש מספר אחת על המגרש, פדרו גלוון עם ה-1-0 שמשתיק את האצטדיון בחיפה. תסתכל, תראה באיזה מצב, תראה, הוא כמעט... לא מכוסה, מה זה? לא מכוסה, גם השוער תקוע בשער, לא מהקרן שהוא מגיב, לא בשער שהוא מכבד, בסך הכל. אני לא מופתע. נטע לוי. נכון מאוד. עורך את המשחק והולך שמאלה לטוואטחה. עכשיו לירן עטר. רגל ימין עטר. כדור חוזר לברמוט. שבועט לרשת! איזה שער עצום! גילי ברמוט! 1-1. לא יותר מדי זמן. מחזיק העיתון של בני יהודה. שער מדהים ביופיו, אתה יודע, התלבש לו כדור לבין חיבורי הקורות, אין לו מה לעשות פה, וגם עוד פעם, ראה, נוגבה פה עם עדיפה אומללה מבחינתו, אף פעם אסור להדוף כדור למרכז, הוא עודף לכדור למרכז, קום להדוף אותו הצידה, תראה, ממש על ה-16 מטר, לגילי, מה שנותר לו, מניף את הרגל, שם את הכדור בפנים, היה נוגבה, יש לו חלק גדול בשער. ביי, חילוץ אחד, אבל ורמוט שוב משתלט ומצרף עכשיו את אלירן עטר. טוואטחה עושה את התנועה על הקו לצידו. עטר משאיר את זה לטוואטחה. פלט במרכז, הכדור מיועד אליו, שער! גבירותיי ורבותיי, מהפך! גליינור פלט עושה את השני של מכבי חיפה עוד לפני ההפסקה, והקהל הירוק לא מחצית גדולה של מכבי חיפה, לא כדורגל גדול, אבל שני שערים שמעמידים אותה ביתרון משמעותי עוד לפני ההפסקה, וזו יציאה מצוינת למתפרצת. שלמה לנטע לוי, ורמוט חפש ראש ירוק או שאולי ילך על ביתה. ורמוט עדיין עם הכדור, זה הולך לאחור. נטע לוי כמעט עושה את השלישי. גם פה היה מיקום לא טוב של נוגבה. יהודה תוקפת יותר, זה גם אומר שיש מצב שהיא חשופה יותר מאחור. אם מכבי חיפה תמהר, היא תוכל לעשות את השלישי. פלט נשלח קדימה, אין שם נבדל. פלט עם הכדור, בניון ממתין במרכז. פלט מגביע, בניון מסדר את הרגל. יוסי בניון! איזה גול גדול! יוסי בניון, 3! בני יהודה 1, איש המריבה! האיש שמשך כל כך הרבה אש סביבו אומר, אני השחקן מספר אחת של מכבי חיפה. למה אתם רוצים שאני אלך למען השם? השאר... לאן אני אלך? אני בעל הבית. יונתן, השאר הזה מזכיר את השאר של אוחנה באוסטרליה. ממש בדיוק קופי. מהשערים הגדולים שראינו, רק בן אדם עם כל כך הרבה ניסיון יודע לסיים, וכל כך הרבה ביטחון יודע לסיים, כמו שיוסי בניון סיים את המצב הזה. נראה את גלוון שמשתחרר ומוצא את גולדברג שמחמיץ ממצב קורץ מאוד. נראה את עטר לבד מול 3 שחקני הגנה של בני יהודה, מקבל עכשיו את התמיכה מנטע לוי. ריאן מקבל בצד ימין, 3 שחקנים ממתינים להגבה, ביניהם פלט שנוגח פנימה. מכבי חיפה בדרך לחצי הגמר. גליינור פלט עכשיו כובש שער שכתוב על שמו ב-1000%.
כן, אבל עוד פעם, אתה יודע, אתה מתלהב מהשערים, אני אומר, איפה השוער, איפה ההגנה, בתוך החמישה מטר, כדור מוקבע בגובה כזה. ועכשיו, כל הקהל כאן על הרגליים, יוסי בניון מקבל את התשואות. מה צריך יותר מזה כדי להבין שרוב רובו של הקהל במכבי חיפה תומך בך, יוסי בניון, נהנה ממך ורוצה אותך במועדון. מהומה, הלא מהומה יצר בניון, קהל אוהב אותו, היכולת שלו גבוהה. הכל התחבר לו בסדר. פנדל לבני יהודה, שלמה. משום מה, עם המשיכה הקטנה הזו בידו השמאלית, עוד לא נגמר. פדרו גלבן עוצר את הכדור הזה, סטויקוביץ'. זה היום של מכבי חיפה. זה היום של מכבי חיפה. סטויקוביץ' לוקח פנדל של גלבן. שבריאן. באמת שהוא הקביע מהנקודה הזו, מסתיים ברב בשער של פלט עם נגיחה, והנה הוא מקביע עכשיו לראש של עטה, שבקן חלק של הנגיחה. עכשיו חן עזרה, נט לגעת בכדור מאז שנכנס, רוצה את זה לאחור לנט הלוי, עכשיו עטה גם רוצה להבקיע. הנה שריקת הסיום, מכבי חיפה, שוב בחצי גמר הגביע,